עכשיו אנחנו נעשה סימולציה של קרב אמיתי. אז השופט עושה את התנועה הזאת לשולחן, אנשים לוחצים ידיים. הוא לא מסתכל לי בעיניים, זה כאילו אומר שאין בינינו רומנטיקה. כאילו זה לא כמו הדבר היחידי שאני אישית מסתכל רק על האצבעות. לא מעניין שום דבר אחר. מי אתה? לא אתה? אני עושה הפרדה. אחרי הקרב אני מסתכל עליך. זה כמו בסטרדאון של MMA, יש כאלה שמסתכלים לעיניים, יש כאלה שלא מסתכלים. אני רואה, הוא לא מסתכל לי בעיניים. אני מסתכל ישירות תמיד על היד. חסר לי רומנטיקה פה. אוקיי. להניח את המרפקים על הקריירה. כן, לחיצת יד, למדת. למדתי. להחזיק פה. אוקיי. חייב להחזיק פה. איזה חובבן, אני שכחתי להחזיק. ואסור לשחרר את הפין במשך כל הקרב. אם אתה משחרר את זה, זה פאול. באמת? עד כדי כך. אוקיי. עכשיו אני שומר על כתפיים מקבילות. אוקיי. כתפיים מקבילות, על אמצע, פרקים ישרים. כן. אף אחד לא מטפס. כן. אני אומר, ready go! ואז למעשה מתחיל הקרב.